של שבט לוי זה עניין של הגבורה בעניין של ההיפרדות, וזה מיד משה אומר את זה לשבט לוי: המעט מכם כי הבדיל אלוהי ישראל אתכם מעדת ישראל. הם היו בהבדלה, מישהו בהבדלה זה מקו הגבורה, אתם בקו הגבורה, אתם בהבדלה, לכן יש לזה מעלה, ולכן יש להם גם תפקידים מיוחדים, ילבו אליך וישרתוך. יש לשבט לוי תפקידים, הם בהבדלה, אומר זוהר הקדוש. למה? כי שבט לוי בגבורה. שואל מיד הזוהר, אנחנו יודעים שלוי היה הילד השלישי של יעקב אבינו, הוא לא היה בן השני שהוא יהיה גבורה, יש חסד ויש גבורה, אז מדוע שבט לוי היה גבורה ולא רק שמעון? שמעון הוא גבורה, זה אנחנו יודעים, למה לוי? תרץ הזוהר הקדוש תירוץ נפלא ביותר, אומר: היות שיעקב אבינו במחשבתו, בפעם הראשונה שהוא לקח את לאה, הוא חשב שזה רחל, אז הבן הראשון לא נחשב, ראובן לא מחשיבים אותו, ולכן יצאו, גם לוי יצא גבורה שהוא נחשב השני במחשבה. במחשבה אצל לאה זה נחשב שני, אז לכן הוא נחשב לגבורה. אז אם כן, שבט לוי הם שייכים לגבורה, ולכן כאן קורח היה לו נטייה לעניין של המחלוקת בצורה הטבעית שלו. אומר הזוהר, אם הוא היה מתגבר על המחלוקת והיה משלים עם משה כמו שראשי רבנו רצה להשלים איתו, רצה להביא אותו להבנה וההסדר, להסביר לו שהוא לא צודק והוא טועה ושירד מהעץ, היה מתקן תיקון גדול והיה נתפס בחסד והיה מפריד את הגבורה שיש בו, שהגבורה תרד למטה לגיהינום, והיה נעשה תיקון גדול. למעשה הוא לא עשה את זה, והוא תפס החזיק במחלוקת, ולכן קורח זה מלשון קרח כעין הרקיע. גם הנועם מלמך מזכיר את זה פה, וזה כן בעצם בזוהר רקיע, כמו שכתוב בנביא, כן? במעשה מרכבה של יחזקאל, הרקיע כעין הקרח, קרח וקורח זה אותו אותיות. זאת אומרת, הוא החזיק במחלוקת. מה זה החזיק במחלוקת? המחלוקת זה דבר חיובי, לאחר מכן נעשה השלום, כמו מחלוקת שמאי והלל. על ידי מחלוקת מתבררים דברים. שיש הלכה בלי מחלוקת היא לא מבוררת טוב. ברגע שהיה כאן שתי צדדים והתברר ההלכה, זה המחלוקת ביררה את הדברים יותר. המעלה של המחלוקת זה השלום שנהיה לאחר מכן ביום השלישי. לכן אמר פעמיים כי טוב. למה? פעם אחת כי טוב על המחלוקת. אני צריך להגיד פעמיים. המחלוקת זה חיובי כשנעשה הבנה לאחר מכן. כשיש שלום אחר מחלוקת זה מעשה, היא דבר גדול. זה מה שאומר שלמה המלך, ראיתי אני, משבח את עצמו, וראיתי אני, שלמה המלך החכם מכל האדם, מה? יתרון לחוכמה מן השכלות, כן? כי יתרון האור מן החושך. כל אחד יכול להגיד לך את הפתגם הזה, ולא צריך להיות שלמה המלך שיתפאר בעצמו. ההבדל בין טיפש להרם, זה הבדל כמו בין אור לחושך. אלא הסברו בחסידות מבארים, ככה מביא בתניה פרק תתוו, ראיתי אני ליתרון לחוכמה מן השכלות. מן השכלות פירושו שהטיפש הופך להיות חכם. לא שאדם חכם מעיקרו, אלא כשיש לך טיפש שהפך להיות חכם, יתרון לחוכמה מן השכלות, שהטיפש הופך להיות חכם, כיתרון האור מן החושך. כשיש לך אור, אז לא מעריכים את האור. כשיש לך חושך, ויש לך אור שגירש את החושך, זה מעלה נפלא, ליתרון האור מן החושך. זה המעלה של ההפך ממה שקרה. גם פה, ברגע שקרה, והיה פה מחלוקת, ועל ידי המחלוקת נעשה שלום, זה מעלה נפלאה ביותר. השלום שנעשה על ידי המחלוקת, הבירור נעשה באופן מיוחד. היה כאן שתי דברים ועכשיו הדבר מתברר יותר. מה שאין כן מלכתחילה שיש רק דבר אחד, אז זה אחרת. זה בעצם המעלה שתלמוד בבלי מעל תלמוד ירושלמי. כמו שכתוב בגמרא בבבלי, במחשכים מושיבני, זה תלמוד בבלי. תלמוד בבלי נחשב לחושך. והתלמוד ירושלמי זה אור. למה? כי באמת פה בארץ ישראל הדברים יותר ברורים, יותר נהירים, יותר צלולים, פה יש אור, אבל בחוץ לארץ יש הרבה סתרא אחרא, וכל סתרא אחרא זה העלמות והסתרים וקושיות.
זה באופן עקרוני הקושיות, כל דבר שלא מבינים זה קושיות, לכן. זה הבדל גדול בין תלמוד ירושלמי לתלמוד בבלי. תלמוד ירושלמי הוא כמעט כולו הלכות. יש שם קושיה אחת, תירוץ קטן. נהו, נגמר הסיפור. בתלמוד בבלי אתה יכול להגיע לשתי דפים מהלך, מה הדין בזה, מה הדין בזה, תא שמה, תא שמה, והם מתהפכים כמה פעמים, לפעמים יש ביבמות התחלה איזה 6-7 דפים, את הסוגיה אחת ואתה מנסה להבין מה קורה, לברור הלכה אחת. למה? יש להם חושך, אין להם, הם במחשכים מושיבני. אז למה הלכה כמו תלמוד בבלי ולא כמו תלמוד ירושלמי? כי אחרי שיש חושך ואחר כך מגיע ההלכה, ההלכה היא יותר ברורה ויותר נכונה. מה שאין כן כשיש אור, זה לבד, זה אחרת. לכן, שיש את התפארת, יש חסד, יש גבורה ויש תפארת. שיש את התפארת זה מעלה גדולה, שהוא מפריד ועושה את השלום במרומה ועושה את השלום, ואחרי שיש את המחלוקת, זה המעלה. אז החסרון שכוח היה שהוא החזיק המחלוקת. המחלוקת היא חיובית. היא חיובית ברגע שמתבררים העניינים אחר מכן, זה דבר חיובי ביותר. אבל ברגע שהוא החזיק במחלוקת, הוא נתקע באמצע, הוא נשאר ביום שני ולא הגיע ליום שלישי, וזה היה החסרון הגדול של קורח, כן? עכשיו, כאן קורח לקח מקח רע לעצמו. הרבה דברים טובים יצאו פה לעם ישראל מהסיפור, ככה ראיתי במפרשים, באיגרא דקלה אומר את זה, הבני יששכר, אמר לקח מקח רע לעצמו. לעם ישראל יצאו דברים חיוביים מהסיפור הזה. לעצמו הוא לקח מקח רע, הוא נפל בפח, הוא נדבק בסטרה אחרא, והוא נפל בגיהינום. אבל לאחרים יצא דברים טובים, שהרי הוא כאן בא ומשבח את עם ישראל, ואומר, כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם. זאת אומרת, לעם ישראל היה כאן התעלות מסוימת. הנה, הוא משבח את כל עם ישראל. ואומר, כל העדה, וזה נכתב בתורה, וזה דבר אמיתי, זה דבר גדול מה שנאמר פה. כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם. וגם כן, אנחנו סופרים פה את האנשים שהיו פה במספרים. זה בדיוק, אתה רואה פה שיש פה מניין. לכן זה עדה, כן? לכן הם נקראים פה עדה. מה, איך זה נהיה 10 אנשים? אז יש כאן קורח, יצהר, קהת, לוי, דתן ואבירם, מה? און בן פלט. מה עוד יש פה? היה פה עוד. אהרון ומשה. מה? מעניין, הוא ספר 10 פה, אני לא זוכר. שיש פה... איך? כן. לא, לכאורה לא. בסדר. אז איך שיהיה כאן הוא סופר 10. מה? אז שלום, למה לא? אני מרגיל עם זה נאמר. מי צדיקים, מה עשית אותה? כן. אז אם כן, אז זה... מה? תראה, ספרנו אותם, בטח, מה אתה חושב? איך אפשר לשכוח אותם? זה... אז זה אומר פה, לקח מקח רע לעצמו. יכל לקחת המחלוקת הזאת שהתעוררה אצלו, זה היה טבעי אצלו, ויכל להתעלות על ידי זה, ולא רק שהוא לא התעלה, הוא נפל ונפל בכיוון השני לגמרי, וזה היה חבל מאוד עליו. עכשיו כאן, נראה מה אנחנו יכולים כאן להתקדם, ונראה איך נצליח לקבל את התמונה הנכונה על בוריה. כאן משה רבנו איך מתנהג עם קורח ועדתו. האם הוא מתנהג בסלחנות, בצורה נכונה, או שהוא מתנהג בצורה פזיזה? אנחנו נראה לכמן בסוף הפרשה, זאת אומרת אחרי כל הסיפור של קורח, ואז מגיעים עם ישראל ואומרים, ואילונו כל עדת בני ישראל ממחורת על משה ואהרון למור, אתם עמיתם את עם השם. כל הסיפור הזה של קורח, ואחרי כל מה שקורה, שהאדמה פותחת את הפה שלה ובולעת שלוש משפחות שלמות, אנשים, נשים וטף, כולם נעלמים מפני האדמה, זה משהו מפחיד לראות דבר כזה. זה מאוד מפחיד לראות את זה. אם הגמרא אומרת על סוטה שמתה בבית המקדש ומתפוצצת שמה, אומרת הגמרא, הפסוק אומר עליו, ונוסרו כל הנשים.
כל בנות ירושלים היו חייבות להגיע, אין יום, זה יום חופשי, אין עבודה, אין כלום. כל הנשים היו חייבות להגיע לבית המקדש ולראות איך משקים אישה סוטה. על הספק, אולי תמות. ואם תמות, שילמדו לקח ויהיה צניעות בעם ישראל. זאת אומרת, אחרי מחזה שכזה, שרואים בן אדם שחטא, שמקבל את העונש שלו במקום והוא מתפוצץ, זה מפחיד לראות את זה, זה דבר לא פשוט, לדבר זה דיבורים, לראות זה לא פשוט לראות דבר כזה. בן אדם היה פה חי וקיים לפני דקה ופתאום איננו, ונקבל עונש מהשמיים אונליין בצורה קשה מאוד, זה דבר עצום, עצום, זה מחזק מאוד ביהדות, זה כמו שכתוב שהקדוש ברוך הוא עושה דין ברשעים, מתיירא ומתעלה ומתקלס, כן? אז אם כן, גם פה שלוש משפחות נעלמות בצורה מפחידה, לא הדבר כזה בהיסטוריה, עם דברים כאלה, ושאומרים שזה אפילו נברא בששת ימי בראשית, פי הארץ, משהו מיוחד. ומה יש לעם ישראל להגיד אחרי מעמד גדול כזה ומפחיד? מתלוננים על משה ואומרים לו, אתם עמיתם את עם השם. מפחיד, אה? משהו מוזר ביותר. השתגעתם? מה קורה פה? אתם לא מבינים מה קורה פה? אתם גם רוצים להסתבך. מה קורה פה? זה צריך להבין איך זה עובד, להבין מה קרה פה על בוריו, לנסות להבין את כל הצדדים, מה שקרה פה. כפי מה שמביא בספר הרקנתי, רקנתי הוא זה ספר יותר קבלה מפשט, יש שם הרבה הלכות, והוא מנתח הרבה דברי הזוהר הקדוש בצורה מיוחדת ביותר, מאוד מאוד. כאן הוא מלבן את הדברים, והוא אומר שהוא שמע ולא בקבלה, אלא הוא שמע את זה, אבל לא שהוא יכול להגיד לאחריות על הדבר הזה, שכאן קורח היה חייב להגיע למצב הזה, להיבלע באדמה, היות שהוא היה גלגול של קין. זה גם מובא בהכל שקורח היה קין ומשה היה הבל. וכמו בגלגול הקודם, קין הרג את הבל. וכפי שמביא האור החיים הקדוש שמה, שאיך קין הרג את הבל? אומר, הבליע אותו בתוך האדמה. הרי קין היה איש האדמה. ידע את כל מסתורי האדמה. האגרונום הראשון שהיה בכדור הארץ והאחרון. הוא היה אדם שיודע כל פיסת אדמה בעולם, מה היא מכילה ומה יש בה. איש האדמה, קין, האדמה הייתה שייכת שלו. הוא היה בעל הבית של האדמה. הוא ידע איפה זה פי הארץ. והוא לקח את אחיו את הבל לטיול, הבליע אותו באדמה. ככה הרג אותו, ככה אור החיים הקדוש אומר. אה? כאילו בצורה יפה, הרג אותו בצורה איזה... אלגנטית, כן. אותו דבר היות שקין עשה את זה להבל, חזר משה שזה הבל והחזיר את זה לקין שזה קורח. אז כמו שאומר רבנו ארי בשאר הגלגולים, מעריך הרבה על קין, כולנו קין והבל, כל כדור הארץ הזה כולנו שורשים של קין והבל ביחד. חלק שייכים יותר לקין, חלק